מעט אנשים יודעים את התשובה לשאלה הזאת, אז בואו ונראה אתכם איך אתם הייתם מחבים עובד שפתאום נדלק. עוטפים את האדם בשמיכה או בבד ומגלגלים אותו על הקרקע, מתיזים עליו הרבה מים, מחבים את האדם בעזרת מטף כיבוי, מתקשרים למחבי אש. מעולה! אני בהחלט רואה שאפשר לסמוך עליכם. זאת ממש לא התשובה הנכונה. רוצים שניתן לכם הזדמנות נוספת? אוקיי, בסדר, אז בואו ונראה אתכם. מזל, מזל שבמציאות לא קרה לכם דבר כזה, כי ממש אין לכם מושג מה צריך לעשות. אז שימו לב, אם מישהו נדלק, הכי יעיל ובטוח זה לעטוף אותו בשמיכה או בבד ולגלגל אותו על הקרקע עד לכיבוי מלא של האש. צורה זו עדיפה בהרבה על פני התזה של מים או שימוש במטף כיבוי, שאומנם יכולים לעזור, אבל לא באותה מידה של יעילות. בואו ונראה את זה בשטח.